חתול נוסע על איי-רובוט. איזה עצוב זה. יואו, איך כל דבר נהיה טריגר היום? הלו? שלום, נוגה. מדברת שלבת מהמשרד לענייני נשים במלחמה. כן, אני מצטערת, אני פשוט התנדבתי כבר מספיק, באמת. לא. אני מתקשרת כי לכבוד חודש האישה השקנו את הריטריט ליום האישה במלחמה. וואו, ריטריט? אני אוהבת ריטריט. נחמד, אה? הם חשבו פה על הכל. זה מרגש. בתחת שלי. היי, בנות. היי. נו, פעם שלישית. היית מצפה שהם ידעו שאני הילה בלי יוד. בלי יוד. מה כל כך? פעם זה חייב לעבוד. בוקר טוב, יקירות. היום אנחנו נלמד איך לקחת דברים בפרופורציות. כיצד להתמודד עם המצב הלא פשוט שנכפה עלינו כנשים. המלחמה, המילואים, הבית, הילדים, הכל שיעורים שנתנו לנו דחורים. החיים. זה ריטריט ליום האישה או שיר חדש של נועם חורב? יו, מדהים בעיניי. אנחנו נושמות עמוק, עמוק. כאילו אנחנו ב6 באוקטובר. עכשיו תנשפו לאט לאט. תישארו בכאן ועכשיו. מדהים. נו, ככה אין לי לאן ללכת. אני עדיין בחל"ת. אותי פיטרו כי גנבתי חלב מהמקרר של המשרד. אני 4 חודשים לבד בבית, אין לי זמן ללכת לסופר. אותי הכריחו לבוא לריטריט למרות שרציתי לסטות עצבים. אני גיליתי שאודי מהתיאטרון קיבל העלאה, ולי אמרו שזה לא הזמן. משחק ארנב. ונעבור לעמידת לביאת מלחמה, שאיפה עמוקה על החזה. וואי, לא עשיתי בדיקה השנה. זה לא הזמן. אני מצוין, אני בטוב, אני מסתדרת מעולה, אני מסתדרת מדהים, אני מצוין. למרות שבפנים אני כלי ריק וחלול, אין לי תקווה. אני מסתדרת מעולה, אני מסתדרת מדהים, אני מצוין, אני בטוב, אני תמיד יש אחד שנופל. אני מסתדרת מדהים, נוגה, ממרום גילי. אתה צעיר ממני. אני יכול לומר לך שאת לא יכולה לשנות את המציאות. את יכולה רק לשנות את האופן שבו את מגיבה למציאות. אזעקה, אזעקה, אזעקה. נוגה, שכחת את הילדה. אזעקה, השכנה, אף אחד לא דואג לה. היא נשארה לבד. אזעקה, טל, שריר הדלתה שלך התפתח משמעותי. אזעקה, אזעקה, אזעקה. תדאגי, בסוף זה משתפר. סורי, שקר, זה לא משתפר. תמשיכי. מפתחות. כולנו מכירות את הטריק הזה של להסתובב עם מפתח בסמטה אפלולית, או ברחוב ריק, או לעשות כאילו מדברות בטלפון ליד חניה חשוכה. אבל יש מקרים אהובות שזה פשוט לא יעזור לכם. כי כאילו, אם מישהו רוצה לרצוח אתכן עם הנשק החדש שלו, אז או הבן זוג או האקס, בתוך הבית. הילה בלי יוד, את עושה לי ספוילר. מה אנחנו עושות במקרים שכאלה? אז אנחנו בעצם נמצאות במלחמה. מלחמה שגורמת לנו לפחד, אתן מפחדות. אתן מפחדות, אז אתן מתקשרות לכל שירותי הרווחה ומגלות שהאוסיות קורסות. הן בקריסה עוד אפילו מלפני. אז אתן בעצם מגלות שאין לכן יותר על מי להישען. אין כאן אף אחד שיכול לעזור לכן. אז מה עושות? תלוי בקונטקסט, אבל בגדול כלום. מה? מה זה כלום? מה זאת אומרת, אין פה מכות בשיעור הזה? זה לא אז... כשאני אומרת את המילה אישה, מה עובר לכן בראש? יופי, החלה, חום. אנדומטריוזיס. לא הרבה יודעים, אפילו אני לא ידעתי, שבמקורות, בכתבים קדומים, אנחנו רואות שמקור המילה אישה הוא בעצם אשמה. לא, ממש לא. עכשיו אתה עושה לי גם אשמה נשית? לא מספיק, אני מרגישה אשמה בכל חיבוק כשאני מחבקת את הילדים שלי, כשאני מתלוננת שקר לי, שיש לי בית. גם ככה אני מותשת. להיות אישה זו סכנה תמידית. מורידים אותנו משלטים, מקצצים לנו את התקציבים. תקשיב לי,
טוב, אושי. אף אחת לא יוצאת מפה עם אשמה. שומעות? אני אימא פגז, אני אישה מדהימה, אני קרייריסטית מטורפת, אני חובשת פאקינג במילואים. אם היה פה טנק, אולי היית מבין. טנק? טנק. נוגה, את מהממת! את באמת יפה לגילך. לגילי? תודה רבה לכם שהייתן איתנו. תודה ושישוב. יש משובים ביציאה, למרות שאף אישה מפתח תקווה לא תגיד לי איך לנהל ריטריט. יום האשמה שמח. אוי, לא, נוגה, אל תגידי לי שגם את נפלת לסדנה הזאת של אומנות הדיכוי. מה, אבל הם אמרו סדנה לנשים במלחמה... לא חשוב. מה, זהו? ככה זה נגמר? נגמר? שוואיה, נוגה לי. רק התחלנו. תגידי, למדת לשאוף אוויר שיהיה לך לדרך? הצלחת לשאול שאלות גם כשמי שמולך מפוצץ בביטחון עצמי. הצלחת לרדוף אחרי הצדק, להרים כיסא כשצריך. אגב, זה עשה לי נורא לא טוב לגב. יהיה בסדר, נוגה. כל עוד אנחנו יחד. מה זה? זה המפתח לסולידריות? נו, ממי, תכף מחשיך. שיהיה לך לדרך הביתה. הביתה, הלוואי שכולן וכולם יחזרו הביתה. אמן.